בואנה ג'ורדי הגזמת. לא באמת. בן אל תבורי סתם. קוראים לי סטטי גבר. יש לה את אותו חיוך בכל תמונה, סיפורים שאף גבר לא קנה, תמיד עושה דווינים בשכונה, שכולם צועקים לה שייך איתנו בחיית תביני, יש עליי דיבור שאת לא תאמיני, כל מה שאומרים עלייך לא מעניין, אני קורא לך ברבי את עונה לי כן. זה ברור שהיא עונה לי כן, זה ברור שהיא עונה לי כן. ואני עוד מחכה למה זה איתה כל כך קשה שאומרים עליה כל מה שאומרים עליה, רק כי זה ברור שהיא בובה, כולם יודעים שלא נגעו בה, אני טורף לי חלבית כמו טובה, ואם יופי היה כסף אז אני לא בן של מלך, אבל לי כמו גרד יצחק תשובה, ולא רוצה לפגוע, אז וואלה מאמי סורי, היא לא רוצה לשמוע, אמרתי לה תבואי, ענתה די תבורי, יש לה את אותו חיוך בכל תמונה, סיפורים שאף גבר לא קנה, תמיד עושה דווינים בשכונה, שכולם צועקים לה שייך איתנו בחיית תביני, יש עליי דיבור שאת לא תאמיני, כל מה שאומרים עלייך לא מעניין, אני קורא לך ברבי את עונה לי כן. זה ברור שהיא עונה לי כן, זה ברור שהיא עונה לי כן. ואם זו את גם לאט מרגיש לי בדיוק הקצב הנכון, אם יש עוד אז בסוד תגלי לי שאני תמיד ראשון, אז אם תתני לב